יפה. אני לא רואה מה נעשה. אתה לא יכול ללמוד. מתח נמוך. של... אצל את הנקודה הכי כוערת. מגיש? פה. פה, נכון? כן. ואז זה לא... אני אגיד ששמים 50 אחוז, זה נושא באמת 10 אחוז. גם. פחות. גם זה פרוטין מתח מינימלי. זה נקרא הדבקת EDF. אמרת לי שהוא המציא הראשון ציבורי. כן, בדיוק. אנדו... אנדו... מה ההבדל בעצם בין דונלדס רגיל? פשוט המתח? מתח. מתח פה נמוך מאוד. דונלדס בדרך כלל המתח הוא 35-50. ספייספורט, שאני מנסה להרים תור פה, אני לא מנסה להרים תור פה. פה זה משהו כיותר... עובדה מאוד מאוד עדינה על הפאשיה. והטענה היא שזה מצליח להשפיע, בגלל שזה מאוד עדין ומאוד ממוקד, זה מצליח להשפיע מתוך הרקמה. ויש הדבקה כזאת לחזה, לשיעול. זה קצת שונה, אבל אותו עיקרון. וזה עובד. אני עשיתי איזה פעם אחת עונה, זה אותו מטופל, פעמיים, וזה עבד ממש טוב. זה קטע. אני חושב שזה כאילו משפיע על הפנים. לא רק על הרקמה המחצבת. אלה נמצאים סתם כמעטפת. כן,